מה קורה חברים? היום אנחנו נשחק בבלוקס ויש לי משהו חשוב להגיד לכם, אז אינטרו ומתחילים. אז איך קוראים לזה? אני חוזר בגדול כמו שראיתם בכותרת. אני חוזר לערוץ. בטח אתם שואלים למה לא העליתי סרטים. וקודם כל אני מצטער אם יהיה קולות רקע. אני אתקן את זה בעריכה. ואני לא העליתי הרבה זמן סרטים כי עשיתי טיפוס למחשב שלי כי היה לי הרבה לאגים במחשב. ועכשיו אין לי. וכל התוכנות שלי נמחקו כשעשיתי את האיפוס, כי זה איפוס בכל זאת, זה מוחק הכל. אז הייתי צריך להוריד הכל מחדש, וכמו שראיתם בזמן האחרון רק הורדתי, איך קוראים לזה? אני העליתי סרט אני מדבר ככה בגמגומים בגלל שאני מתרגש מזה. העליתי אינטרו שהכנתי לבד, תגידו אם הוא יפה או לא, זה ששמה. וזה יהיה הסרטון הכי מושקע שתראו אי פעם בערוץ שלי. אני חוזר, ועכשיו אתם שואלים למה יש לאגים כשאני משחק. זה כי אני מצלם. אני אחזור לכם עוד 100. וחזרתי. זה היה פשוט כי היה קולות רקע מעצבנים במיוחד בשבילי. אז אני הלכתי שנייה. רגע, לא בא לי עכשיו. אני הולך לניסיוני לילה לבן. יודעים מה? מלחמת הבוטים יש שם אגב את הווירוסים האלה שאפשר לא יכול לרכב. הנה. הולכים. קוראים לזה מלחמת הבוטים כי יש כאן הרבה בוטים. כמו זה. מאמי, יש לי לאגים. בוא נלך למלחמה הבאה. יאללה. הזמן שנשאר להם זה עוד 20 שניות. אני אחזור לכם כשזה 5, 4, 3, 2, 1. הנה, עכשיו זה התחיל. 2, 1. למה זה? הנה, עכשיו זה מתחיל. יופי, בהצלחה. מה אומר זה? משחק מעצבן. נראה לי שנסיים את הסרט בעוד כמה דקות, ממש בעוד כמה דקות. שוב מצטער על הקולות הרקע, זה מעצבן גם אותי. אבל אין מה לעשות. לא, אני לא יכול לסבול את זה. קיצר, אני מקווה שאהבתם את הסרטון. אני מקווה שהוא יצא מספיק ארוך בשבילכם. תגידו בתגובות אם אהבתם גם את האינטרו שהכנתי וגם את הסרט הזה. ויאללה, ביי.